חברים יקרים, לנו יש ערך, לנו יש כבוד, לנו יש אהבת אדם. עם ישראל לא אוהב לפגוע באף אדם, לא בגויים ולא בשאינם גויים, לא בבני ברית ולא בשאינם בני ברית. אנחנו עם ששמרנו על עצמנו דורות לא להתעלל בשום דבר, לא בבעלי חיים ולא בבני אדם. כי לנו יש תורה. כי לנו יש תורה, לנו יש צלם אלוקים ברא את האדם. בצלם אלוקים ברא את האדם. כל הסותר לעור של חברו. סותר, כאילו סותר לשכינה. חזל, תראה איך התייחסו לאדם. אני לפעמים אומר, אנשים אומרים, מה התורה דתי? יש מישהו ששומר על הכבוד שלך, אתה שצועק על התורה, כמו התורה. הרי מישהו ידבר עליך לשון הרע, אתה לא תאהב את זה. אתה יודע מה התורה אמרה על מי שמדבר עליך לשון הרע? יחרט השם כל שפתי חלקות, חייב אותו כרת דוד המלך. מה התורה אמרה? כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. כל המספר לשון הרע שכינה אינה חשובה כנגדו. מאמרים אין סוף. מאמרים אין סוף. שקולה עבודה, שקולה לשון הרע כנגד עבודה זרה גלעד שחות דמים. תראה כמה התורה שומרת על הכבוד שלך שלא ידברו עליך רע בכל תחום. אז אתה לא אוהב את התורה הזאת? הלו, אתה אדם נבחר, התורה מאוד מאוד זהירה בכבוד שלך, כי אתה בן של מלך, ומי שמדבר עליך שרף את התורה. רבותיי, אתם יודעים מה כתוב בשולחן ערוך? תקשיבו טוב, תתפסו את האוזניים שלכם. בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שולחן ערוך יורד דעה. כותב מרן, מי שרואה יהודי נפטר, לא משנה מי זה, לא משנה מה זה, צדיק, לא צדיק, קרוב שלך, לא קרוב שלך, ראית ביציאת נשמה, זה כאילו ראית ספר תורה שנשרף, חייב לעשות קריאה. הלכה. מה קריאה? זה לא אבא שלי! תקרא את הבגדים שלך, זה כאילו תורה ספר תורה שנשרף. כי יציאת נשמה זה של בן אדם שהיה במעמד הר סיני ותורה ניתנה לפני כל ישראל, עכשיו יצא נשמתו, כאילו ראית ספר תורה נשרף. זה הלכה בשולחן ערוך. אבל בהלכה כתוב היום, אל תקרא. אתה יודע למה? כתב מרן הרב עובדיה, מבין שלא קוראים. למה? כי הנפטר יש עניין גדול מאוד שיהיו איתו בשעת פטירה, כי הוא מאוד בצער, וכשנמצאים איתו יותר קל לו. אבל אנשים ידעו שצריך לקרוא את הבגדים, אז הם פחדו להיות איתו, כי הם פחדים על החולצה, אז השאירו אותו לבד. בוא נחרם על החולצה שלי, תמות לבד. מה אמרו? טוב, טוב, תשאר בפנים, אל תקרא. דינית? היה צריך לקרוא. אותה דינית צריך לקרוא על כל יהודי. אתה תופס? למה? יהודי זה ספר תורה. בוא נעשה ספר תורה פסול זה. מה אתה עושה צחוק? תראה איך הוא נראה. אח שלי, ספר תורה של הקדוש ברוך הוא, קדוש וטהור. תיזהר בו.